שלום מייק אמתי, לקראת הפימו. אני רציתי רק להראות משהו ממש קטן וקצרצר. הפימו שעשיתי, שהדגמתי על לרכך פימו, מי שעוד לא ראה, יש וידאו איך מרככים פימו עם וזלין ומרכך פימו מיוחד. מי שאין, אפשר או לקנות את זה. קליי סופטנר, אוקיי? קליי זה בעצם סוג של חמר ודברים קשים, לפעמים קוראים לזה קליי, ויש גם עם וזלין שאפשר לעשות מהבית. אז מי שלא ראה את הוידאו הזה יכול לגשת ולמצוא אותי באתר שלי. אז אני רוצה להראות לכם שעשיתי את הפימו, ובאמת הוא נשאר רך וכיפי, וזה אפשרי. וכמו שאתם רואים, יש לי פה המון צבעים. עכשיו לשבת אחד אחד לרכך זה סיוט. יש דברים שאני כן רוצה לנסות, יש לי פה, אני מחר הולכת לקנות, אבל יש לי זהב, יש גם חברה אחרת, יש לי זהב, יש כמה צבעים של זהב, יש לי כסף. עכשיו זה חומרים שמשתמשים קצת לקישוטים וכל מיני דברים, אני רוצה לנסות לרכך את זה. יש לי את השחור שעשיתי גם, שהוא ממש ממש רך, זה כמעט חבילה שלמה, את האמת. אבל בגלל שאני רוצה מאוד מאוד כבר להתחיל לעבוד עם הפימו, אני כן אתחיל לרכך את אלה לאט לאט עם הזמן. מדי פעם אני אעשה ככה, כל פעם איזה אחד או שניים, אני ארכך את הפימו. ומול כל אלה, זה ממש, יש לי פה המון חבילות סגורות. חבל, פשוט. גם עוד דבר חשוב, שאתם עושים פימו שאריות, לא זורקים שאריות פימו אף פעם. אפילו גרגירים קטנטנים אוספים. למה? מהמון סיבות. אחת הסיבות, נגיד נשארו לי כל מיני גרגירים קטנים, וקצת מזה, וחתכתי וסידרתי, ולאט לאט הם מתארמים ונעים גוש אחד. קודם כל אפשר לערבב את זה, וזה יכול להיות סוג של צבע, המון פעמים מוצאים כל מיני כחולים וגוונים ירוקים או צבעים מגניבים שאפשר להשתמש בזה, זה אחד. ב', לפעמים אני עושה דמויות גדולות, ואני רוצה, לא רוצה להשתמש בכל הלבן, או בכל צבע מסוים, אז אני לוקחת את זה, עושה עיגול, אני חושבת שאני מראה את זה באיזה קליפ, של פעם פעם. עושים משהו גדול, ואני רוצה שהפנים יהיו לבנות, אז אני לוקחת לבן ועוטפת את זה. בעצם מה שאני עוטפת זה פימו של מלא צבעים של שאריות, ואז זה יוצא לי גדול, ופשוט זה חבל לזרוק. אני שוקלת איזה צבעים, יש את הצבע הזה, שזה צבע בהיר, כזה מין, לא יודעת אם צבע אור נקרוא לזה, ויש את הצבע הזה שהוא יותר מתאים לצבע אור, זה גם לא לבן. אפשר גם כמובן לערבב צבעים, כל מיני, רגע, זה רך? זה היה נדמה לי. רגע, חשבתי, מה זה? לפימו יש, זה גם, זה לא לבן, כל מיני גוונים, זה לא לבן לגמרי. עכשיו, יש דבר כזה שנקרא סקולפי, שזה מין פימו שהוא כולו אותו צבע. זה מאוד רך לעבוד, עוסקים את זה בפיסול מסיבי, אנשים שמפסלים ועושים דברים חבל על הזמן, עושים את זה. המון פעמים זה מודלים לדברים אחרים, והם עושים מודל, ולפעמים צובעים, שזה גם כל מיני אופציות. יש כל מיני סוגי חמר. בערוץ הזה שאני עושה על הנושא הזה, דרך אגב, שנייה, אני כבר אסביר, אני בהמשך אסביר על... על עוד חומרים, אני מאמינה, כל מיני חומרים להכיר. אני גם אשתדל לצלם את החנות עצמה ולהראות לכם, אני מאמינה שיסכימו לי. עכשיו זה לפני לפחות, אם לא יותר, חודשיים. זה ריקחתי את זה בשיטה הזאת לפני המון זמן, ניסיתי לעשות איזה משהו ולא יצא לי, וזה עדיין רך. כאילו... זה, החומר הזה שומר על זה קצת את הרכות, וזה ממש ממש עדיין רך ברמות שאפשר לעבוד איתו. אתם יודעים, זה היה לי איזה משהו והרבפתי את זה כי לא יצא לי טוב. גם זה קצת רך, כי זה היה אחד מהם, וגם זה.
זה יכול עוד קצת, זה שוב יתקשה לי, אבל זה אחרי שמרקחים זה די נשאר לתקופה טובה. אבל באמת להשתדל, אם אתם קונים פימו, באמת להשתמש בצבעים שאתם באמת צריכים, ולא סתם כי בחנות זה נורא יפה ורוצים את כל הצבעים. אז צריך, אמרתי לכם, לאט לאט לקנות עוד ועוד, ולהתחיל קודם לראות כמה אתם עושים, מה מומים וכו'. אבל זה, אם אני ארבב את זה, יצא צבע מאוד יפה, וכמו שאמרתי, לא זורקים. ורוד, אני רוצה לראות מה ממש חסר לי. תאמת, יש לי כמעט את כל הצבעים, רק כולם נורא נורא קשים. מה שאני רוצה לנסות לרקח זה את הכסף ואת הזהב. אני רוצה גם לנסות לרקח את החומר הזהב הזה. זה בכלל חומר מוזר, הזהב הזה. זה חברה אחרת, זה מעניין אותי. יש גם שקופים ויש פימויים נצנצים, ויש כל מיני צבעים, באמת יש מגוון צבעים מאוד מאוד גדול, מאוד מגרה. אבל אני להתחלה אמרתי לכם, תקנו את הבסיס, נשתדל לפחות את הבסיס. זה הכל תלוי בתקציב, כמה מוכנים לקנות וכמה מוכנים להוציא כסף. צבעי קשת שחור לבן, אולי להכניס עוד איזה גוון. רגע, וואי, אני מתקררת. נגיד כחול, אבל אנחנו רוצים כחול כהה. ירוק, אנחנו רוצים ירוק כהה. אז כאילו צבעי הקשת, תלוי איזה צבעים אתם רוצים עוד טיפה להוסיף. אם בא לכם בקטע של יענו משהו מגניב ושונה, זהב וכסף יכול להיות מאוד נחמד. זהו, אז מחר אני מקווה שתנו לי לצלם את החנות, וקדימה, נצא לדרך עם הפרויקט החדש. ואני שוב אומרת, זה לא במקום גומיות, ואם אני עושה עוד נושאים, זה לא במקום גומיות, זה בנוסף, אוקיי? זה בנוסף, לא חייב, זה אפשר לשלב עוד נושאים. אני פשוט רוצה לעשות עוד דברים ועוד דברים כיפים. הערוץ הזה לא מיועד אך ורק לגומיות, הוא לכל מיני נושאים. אני כבר איתו 4 שנים, הרבה לפני שהגומיות יצא לעולם. אז יאללה, ביי, נמשיך, נתפגש בהמשך, או שזה יהיה וידאו ממש אחרי זה, או שאני אעשה וידאו חדש.